לכולם. הפעם נקרא מהספר להצליח בכוח המחשבה, עמוד 20 למטה. אהבה. איך לגרום למישהו לאהוב אותך, סלש, להתאהב בך. אחת השאלות הכי נפוצות, אחד הדברים שהכי הרבה אנשים מתעניינים בהם, זה איך אני יכול לגרום למישהו לאהוב אותי. אנשים נואשים, מחפשים אהבה, רואים איזה מישהו שמוצא חן ביניהם, רוצים שהוא אהב אותם, אומר, איך אני יכול לגרום לאותו בן אדם לאהוב אותי? לא רק לאהוב אותי, איך אני גם יכול לגרום לו להתאהב בשביל ממש יאהב אותי? איך אפשר? והפעם בעצם נדבר על הנושא של אהבה ואיך לגרום למישהו להתאהב בך. תשובה, כדי להבין כיצד לגרום למישהו לאהוב אותך, לשם כך, ראשית כל יש להבין את מה אוהב האדם ולמה. אם בן אדם רוצה לגרום למישהו אחר לאהוב אותו, מה צריך לעשות לשם כך? לשם כך צריך לנסות להבין לפי מה עובד מנגנון האהבה של האדם. זאת אומרת, אם אתה רוצה לגרום למישהו לאהוב אותך, תנסה להבין לפי מה האדם מחליט את מה הוא אוהב, ואם תבין לפי מה האדם מחליט את מה הוא אוהב, באמצעות ואיך עובד המנגנון שלפיו האדם בוחר את מה הוא אוהב, לפי זה בעצם תוכל לגרום למישהו אחר, אולי תוכל לגרום למישהו אחר לאהוב אותך, אבל קודם כל אתה צריך לנסות להבין מה בכלל גורם לאנשים לאהוב דברים, מה יוצר בעצם את מנגנון האהבה. אם נתבונן בעינה נראה כי טבע האדם הוא לאהוב את עצמו. גם כאשר אוהב האדם את זולתו, הרי שזה בגלל שהאהבתו של האדם לזולתו גורמת לו לעצמו להרגיש טוב יותר. מה זאת אומרת? אם אנחנו נתבונן, אנחנו נראה שכולם אוהבים את עצמם. בצורה כזו או אחרת, בסופו של דבר, כולם אוהבים את עצמם. גם אנשים שאומרים שהם לא אוהבים את עצמם, זה בגלל שהם אוהבים את עצמם, וקשה להם להזדהות עם עצמם, אז הם אומרים שהם לא אוהבים את עצמם, כי זה גורם להם להרגיש יותר טוב. לדוגמה, בן אדם עושה טעות, הוא אומר, אני לא אוהב את עצמי. למה הוא לא אוהב את עצמו? כי אם הוא יגיד שהוא אוהב את עצמו, אז הוא ירגיש רע עם זה שהוא אוהב את עצמו. הוא יגיד, אני לא בסדר. אז הוא ירגיש רע, לכן הוא משקר ואומר שהוא לא אוהב את עצמו, כדי להרגיש יותר טוב, וכל זה בגלל שהוא אוהב את עצמו. זאת אומרת, כולם בסופו של דבר אוהבים את עצמם. ולא רק זה, אלא גם כאשר אדם אוהב מישהו אחר, הרי שהסיבה שהוא אוהב מישהו אחר זה בגלל שהאהבה שאוהב את האדם אחר בעצם גורמת לה להרגיש טוב. גם נגיד אמא שאוהבת את הילדים שלה, למה היא אוהבת את הילדים שלה? בגלל הגאווה שלה, בגלל שהיא אומרת, זה חלק ממני, אז היא אוהבת אותם, אבל למה היא אוהבת אותם? לא בגללם. היא אוהבת אותם בגלל שהם חלק ממנה. היא אוהבת את עצמה שהיא רואה בהם, היא רואה את ההשתקפות של עצמה בהם, ולכן היא אוהבת אותם. זאת אומרת, את מי אוהבת בעצם? היא אוהבת את עצמה. בן אדם נגיד שאוהב בן או בת זוג לדוגמה, למה הוא אוהב את האדם השני? למה הוא אוהב אותו? מה אכפת לך מהאדם השני? לא, אבל שאני אוהב אותו זה גורם להרגיש טוב. זאת אומרת שאהבה שאתה אוהב מישהו אחר גורמת לך להרגיש טוב. בדרך כלל אחד הדברים שהכי גורמים לאדם להרגיש טוב זה שהוא אוהב. לאהוב זה אחד הדברים שגורמים לאדם הכי להרגיש טוב, כי זה ביטוי של תחושת האחדות של האדם עם המציאות וכו' וכו'. אבל בכל מקרה, שבן אדם אוהב מישהו אחר, הוא בעצם גורם לעצמו להרגיש טוב. ולמה הוא כל כך אוהב לאהוב? למה אנשים כל כך מחפשים מישהו לאהוב אותו? כי הם רוצים להרגיש טוב. זאת אומרת, הם לא אכפת להם מהבן אדם השני מבחינתם. אם הטבע האנושי היה שכאשר שונאים מישהו זה גורם להרגיש טוב, כולם היו מחפשים את מי לשנוא. העניין זה לא שאנשים כל כך נחמדים שמחפשים, אני רוצה לאהוב, רוצה לאהוב, מחפש אהבה, אהבה. לא, אתה פשוט אינטרסנט, ובגלל שאהבה גורמת לך להרגיש טוב, אז אתה מחפש אהבה, זה כל הסיפור כולו. בכל מקרה, האדם אוהב לאהוב את עצמו, האדם רוצה לאהוב את עצמו. עכשיו, את מה אוהב האדם? מה הדברים שאותם? וכמובן שאדם גם אוהב עוד הרבה דברים נוספים, אוהב את הרכב שלו, אוהב את הכסף שלו, אוהב את איך שהוא נראה, וכו' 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 וכו'. עכשיו, את מה אוהב האדם? מה המכנה המשותף של הדברים שאותם אוהב האדם? תשובה, את מה שגורם לו להרגיש טוב, האדם אוהב את עצמו ורוצה להרגיש טוב, ולכן כל הזמן משתדל האדם להתקרב לדברים שגורם לו להרגיש טוב יותר. וגם אם האדם לא מבין למה הדבר כלשהו גורם לו להרגיש טוב, האדם עדיין נמשך אליו בגלל שהוא גורם לו להרגיש טוב. מה זאת אומרת? מה בעצם האדם אוהב? האדם אוהב דברים שגורמים לו להרגיש טוב. זה הנוסחה. זאת אומרת, האדם רוצה להרגיש טוב, ואז את מה הוא אוהב? את מי שגורם לו להרגיש טוב, כי האדם הוא אינטרסנט ואגואיסט. בגלל שהוא אינטרסנט ואגואיסט, לכן בעצם הוא אוהב את מי שממלא את האגו שלו, כל מי שגורם לו להרגיש טוב, הוא אוהב אותו, למה? הוא אינטרסנט. זאת אומרת שבעצם את מה האדם אוהב? האדם אוהב את מה שגורם לו להרגיש טוב, ומה האדם עושה כל הזמן? מה האדם עושה 24 שעות ביממה? מה הוא עושה? הוא מנסה להשיג דברים
שיגרמו לו להרגיש יותר טוב. זה כל הסיפור כולו. זאת אומרת, האדם מנסה להשיג דברים שיגרמו לו להרגיש יותר טוב. ויותר מזה, יש הרבה מצבים שהאדם נמשך לאיזה משהו, הוא רוצה איזה משהו, למרות שהדבר הזה אומר, גורם לי בכלל להרגיש רע. אבל זה לא נכון, בסופו של דבר, יש לך בחירה חופשית, לאדם יש בחירה חופשית, ואדם בוחר אם להתקרב לדבר הזה או להתרחק ממנו. ולמה אתה בוחר להתקרב אליו אם הוא עושה לך רע? כי איפשהו בתוכך זה גורם לך להרגיש טוב. לא יכול להיות שהדבר הזה יגרום לך להרגיש רע באופן מוחלט ואתה עדיין תרצה אותו. זה לא ייתכן, אי אפשר. בהכרח שאם אתה רוצה את הדבר הזה, אם הוא גורם לך להרגיש רע, זה בגלל שאיפשהו בתוכך הוא גורם לך להרגיש טוב, שזה יותר שווה מאשר אם תתרחק ממנו. האדם אינטרסנט, הוא תמיד בודק מה יעשה לו יותר טוב. ואישה נגיד שבעלה מכה אותה, למה היא לא עוזבת אותו? אבל הוא מכה אותך, הוא לא אוהב אותך, את לא אוהבת אותו, למה את נשארת? כי עדיין היא מרגישה יותר טוב כשהיא עם בעלה. למה? כי היא מפחדת להיות לבד, כי היא מתוסכלת, לא משנה מאיזה סיבה. בשורה התחתונה, האדם עושה את מה שגורם לו להרגיש טוב. וגם אם הוא לא מבין למה זה גורם לו להרגיש טוב, עדיין האדם נמשך אליו בגלל שזה גורם לו להרגיש טוב. מה המסקנה? מה הבנו מכך? מה המסקנה? אם תצליח לגרום למישהו להרגיש טוב, הוא יאהב אותך. האדם אוהב את מה שגורם לו להרגיש טוב, ואם תגרום למישהו להרגיש טוב, הוא יבין שאתה גורם לו להרגיש טוב, הדבר הזה יגרום לו לאהוב אותך, משום שכל מה שאדם רוצה להרגיש, שכל אדם רוצה להרגיש יותר טוב, ולכן הוא נמשך ונקשר למה שגורם לו להרגיש טוב. זאת אומרת, האדם הוא אינטרסנט, והאדם רוצה להרגיש טוב, ולכן אם תגרום לבן אדם להרגיש טוב, ותגרום לו להבין שאתה גורם לו להרגיש טוב, אז במילה הוא ירצה אותך. למה הוא ירצה אותך? כי הוא רוצה את הטוב. כמובן שהוא לא רוצה אותך, הוא רוצה את הטוב. אבל אם אתה רוצה שהוא יאהב אותך, אם אתה רוצה שהוא ירצה את חברתך, כי אנשים טיפשים, אנשים לא יודעים בעצם מה עובר להם בתוך הראש. אבל לדוגמה, נגיד איך עובדות פרסומות. איך עובדות פרסומות? לוקחים את הרכב, לוקחים את הבחורה, שמים את שניהם, אומרים, אם תקנה את הבחורה, אם תקנה את הרכב, תהיה הבחורה שלך. בדמיון. זאת אומרת, או נגיד משבחים את המוצר ומעלים את האגו של הצרכן. אומרים לו, אתה, אם אתה מספיק, יש לך כסף, אתה צריך שיהיה לך את הרכב הזה והזה. אתה צריך את הדירה הזאת והזאת. נגיד, למה? מה בעצם עושים? עושים עליו טריק. מה הטריק שעושים עליו? הטריק שעושים עליו זה אומרים לו, תקשיב, אם יהיה לך את זה, אתה תהיה שווה יותר. עכשיו, האדם רוצה להיות שווה יותר, ולכן בעצם הוא רוצה את הדבר. למרות שאין שום קשר בכלל לדבר, הוא לא רוצה את הרכב, הוא לא רוצה את זה, הוא רוצה את מה שזה גורם לו להרגיש. אבל אותו דבר, בנושא של לגרום למישהו לאהוב אותך או להתאהב בך, זה לכל דבר ועניין, זה פעולה של מכירה. פעולת מכירה לכל דבר ועניין. אתה מוכר למישהו רגש. מה זאת אומרת מוכר לו רגש? אתה רוצה לגרום לו לאהוב אותך. זה נכון בדיוק כמו לגרום למישהו לאהוב את המוצר שלך. יש מוצר, יש אסכימואים, יש קרח, אתה רוצה לגרום לאסכימואים לקנות את הקרח כי הם יאהבו את הקרח שלך. איך עושים את זה? בדיוק. באותו שיטה שעושים את זה, בדיוק באותו שיטה, אתה יכול לגרום למישהו לאהוב אותך. ומה אמרנו? מה הלוגיקה? הלוגיקה זה תגרום לו להרגיש טוב. מה שהאדם חפץ יותר מכל זה להרגיש טוב. ולכן, אם תצליח לגרום לאדם להרגיש טוב, והוא יראה בך את הדבר שגורם לו להרגיש טוב, זאת אומרת, הוא יגיד, או, האדם הזה גורם לו להרגיש טוב, אז ממילא הוא ירצה להתקרב אליך, הוא יאהב אותך, למה? כי אתה גורם לו להרגיש טוב. ולכן, מה בעצם זה אומר שאתה צריך לעשות כדי לגרום למישהו לאהוב אותך? פשוט תנסה לגרום לו להרגיש טוב, ותנסה גם כן לגרום לו להבין שהטוב שלו תלוי בך, ואז במילה הוא יאהב אותך. ולכאורה, אם באמת האדם אוהב את מי שגורם לו להרגיש טוב, אז איך זה יכול להיות שלפעמים האדם לא אוהב את מי שגרם, סלש גורם לו להרגיש טוב? זאת אומרת, לכאורה, הרי מה אמרנו? אמרנו, האדם רוצה להרגיש טוב, והאדם אוהב את מי שגורם לו להרגיש טוב. אז איך זה יכול להיות שיש הרבה פעמים ילדים, נגיד שהם שונאים את ההורים שלהם? הרי ההורים שלך הרי רוצים לגרום לך להרגיש טוב, מנסים לגרום לך להרגיש טוב. אז למה בעצם אתה שונא אותם כל כך? או הרבה פעמים, נגיד בן אדם גורם למישהו אחר להרגיש טוב, ואחר כך יש כפיות טובה. האדם השני הוא כפוי טובה והוא שונא אותך. למרות שאתה בכלל רצית בטובתו ורצית שיהיה לו טוב, אבל הוא שונא אותך. למה בעצם? איך זה יכול להיות מצב שאתה גורם למישהו להרגיש טוב, שגרמת למישהו להרגיש טוב, ולא רק שהוא לא אהב אותך, אלא עכשיו הוא שונא אותך עוד יותר? איך זה יכול להיות? לכאורה, זה סותר את מה שאמרנו, שהאדם אוהב את מי שגורם לה להרגיש טוב. הנה עובדה, יש אנשים שאתה יכול לגרום להם להרגיש טוב, אף על פי כן הם ישנאו אותך. כמו נגיד ילדים, אתה יכול לגרום להם להרגיש טוב, אף על פי כן הם ישנאו אותך. אין שום קשר לזה שאתה רוצה את טובתם, הם עדיין שונאים אותך. למרות שמצד האמת, אתה לא באמת רוצה את טובתם, אתה רוצה את טובתך בכלל, אתה אינטרסנט שחבל על הזמן. אף אחד לא באמת מחנך את הילדים שלו בשבילם. הילדים שלך לא ביקשו שתחנך אותם, בשום שלב הם לא ביקשו. אתה מחנך אותם בשבילך, בשביל השיגעון שלך, שאתה חושב שצריך להיות ככה ולא ככה, ולך קשה לראות אותם עושים ככה, אז אתה מחנך אותם. כל מה שאתה עושה, אתה עושה בשבילך.
אבל מבחינתו של, אבל בשקר, לכאורה כלפי חוץ, אתה גורם לו להרגיש טוב, אתה קונה לו, ואתה נותן לו ומעניק לו, אז למה הוא לא אוהב אותך? הנה אני קונה לו וגורם לו להרגיש טוב, בכל זאת הוא לא אוהב אותי. למה? תשובה. האדם אכן רוצה להרגיש טוב, אך האדם רוצה גם להרגיש כמה שיותר טוב. ולכן, גם אם משהו גורם לאדם להרגיש טוב, האדם ידחה אותו עם מסיבה כלשהי הוא חושב שהוא ירגיש יותר טוב בלעדיו. מה זאת אומרת? הכוונה היא שקודם כל צריך לזכור שהאדם הוא אינטרסנט, והאדם מחפש תמיד להרגיש כמה שיותר טוב. ולכן, אם אתה תגרום למישהו להרגיש טוב, והוא יחשוב שאם הוא יעזוב אותך, או יסנה אותך, או ירגיש יותר טוב, אז הוא יסנה אותך. כי עם כל הכבוד לזה שהוא רוצה להרגיש טוב, עם כל הכבוד לזה, עדיין מה שאכפת לו זה לא ממך, אכפת לו מזה שהוא רוצה להרגיש טוב. ולכן, אם הוא מבין שבלעדיך יהיה לו יותר טוב, אז הוא ירצה להיות בלעדיך. כי להיות איתך זה רק אם אתה גורם לו כרגע להרגיש את המקסימום טוב שהוא חושב שהוא יכול לקבל. אבל אם הוא חושב שעכשיו הוא יכול לקבל יותר טוב בלעדיך, אז הוא יעזור אותך. כי מה שמניע אותו לאהוב אותך, זה הרצון שלו להרגיש טוב. אבל אם הוא אומר, רגע, אבל אם אני ינצל אותו ויזרוק אותו, אני ארגיש יותר טוב, או, אז זה מה שהוא עושה, כי הוא רוצה להרגיש יותר טוב. כמו כן לפעמים, גם האדם דוחה את זה שגורם לו להרגיש טוב, דווקא משום שהוא גורם לו להרגיש טוב. יש הרבה פעמים שבן אדם שונא, כמו ילד, שונא את ההורים שלו על זה שהם מעניקים לו מתנות ומפרגנים אותו, ומפרגנים לו ואוהבים אותו, בגלל שהם גורמים לו להרגיש טוב, לכן הוא שונא אותם. איך זה יכול להיות? מה זאת אומרת? נסביר. לפעמים נדמה לאדם שהוא גורם למישהו אחר להרגיש טוב. אך האדם השני בתוכו מרגיש דווקא לא טוב מהאהבה שנותנים לו, והדבר הזה גורם לכך שהוא ידחה את זה שמנסה לגרום לו להרגיש טוב. לדוגמה, כאשר מעניקים ילד המון מתנות, לכאורה מצד אחד גורם לו להרגיש שאוהבים אותו, ואם כן הוא אמור להרגיש טוב. אך מהצד השני, לפעמים מרוב המתנות שנותנים לילד הוא מרגיש בתוכו תחושה של ריקנות בגלל כל המתנות האלו, והדבר הזה גורם לילד בצורה בלתי מודעת לרצות להרחיק ממנו את זה שמעניק לו מתנות. מה הכוונה? הכוונה, לדוגמה, נגיד נותנים לילד מתנה. לכאורה, גרמנו לילד להרגיש טוב, אבל הרבה פעמים, כשנותנים למישהו מתנה, בתת מודע שלו הוא מרגיש רע מכך שנתת לו מתנה. ולמה? לדוגמה, איך זה יכול להיות למה? כי הילד מטבעו הוא תמיד טוב לו. לדוגמה, בוא ניקח את הילד, הילד מטבעו הוא תמיד טוב לו. עכשיו, ברגע שאתה נותן לו מתנה, אתה לכאורה גרמת לו להרגיש טוב, הוא שמח, מחית לו כפיים, הוא נהנה שהוא קיבל מתנה, הוא שמח, אמר לך תודה, תודה. אבל בתוכו בעצם אתה המללת אותו. למה המללת אותו? כי בעצם הפכת את הטוב שלו להיות תלוי בסיבות כלשהן. מצד האמת, כפי שכבר הסברתי פעם, כל דבר טוב הוא רע. רע בצורה מוחלטת. למה רע בצורה מוחלטת? כי בעצם הוא הופך את הטוב הבלתי תלוי לטוב תלוי. ברגע שאתה נותן למישהו משהו ואתה גורם לו להרגיש טוב בגלל סיבה כלשהי, אתה בעצם הופך את הטוב של האדם השני תלוי בסיבות כלשהן. וכאשר הטוב של האדם תלוי בסיבות כלשהן, ממילא אתה בעצם גורם לו בכלל להרגיש רע. לא רק שאתה לא גורם לו להרגיש טוב, אתה עוד גורם לו להרגיש רע. זאת אומרת, עכשיו, הדברים האלה קורים בתת מודע של האדם. לא תמיד האדם מודע למה שקורה. אבל בתת המודע של האדם, האדם מבין שבעצם לא רק שמה שנתנו לו זה לא טוב, אלא שלמרות שהוא שמח כלפי חוץ ממה שנתנו לו, אבל בתוכו הוא מרגיש זיפט. ממה הוא מרגיש זיפט? מכך שהוא צריך להיות שמח במה שנתנו לו, והוא לא יכול להיות שמח בלי מה שנתנו לו. האדם בתוכו יותר מכל רוצה להיות שמח בלי סיבה. עכשיו, כאשר אתה נותן למישהו משהו, אתה בעצם גורם לו להיות שמח עם סיבה. שברגע שאתה גורם לו להיות שמח עם סיבה, בעצם המללת אותו. עכשיו, בתת מודע של האדם, האדם מבין את זה, ולכן הרבה פעמים הוא שונא את זה שאתה בעצם גורם לו להיות שמח עם סיבה. שברגע שאתה גורם לו להיות שמח עם סיבה, בעצם המללת אותו. עכשיו, בתת מודע של האדם, האדם מבין את זה, ולכן הרבה פעמים הוא שונא את זה שמעניק לו. לדוגמה, נגיד, אבא שקונה לילדים שלו הרבה מתנות. הרבה פעמים, הילדים שלו שונאים אותו, למה הם שונאים אותו? כי מה הם רוצים? הם רוצים שאהבו אותם באמת. הם לא רוצים שאבא ישלם דמי אהבה ויקנה להם מתנות. זאת אומרת שבעצם כשנתת להם את המתנה, בעצם גרמת להם לא לאהוב את עצמם. כי אומרים, מה, אנחנו לא רואים שהוא ידבר איתנו, הוא רק קונה לנו מתנות? בעצם הזכרת להם את זה שאתה לא מדבר איתם, כי הם מבינים הרי את הנוכלות שאתה קונה להם, כי אתה לא יכול לאהוב אותם באמת. הם מבינים שאתה בעצם אוהב אותם רק אם, רק בתנאים, כי אתה גם לא אוהב את עצמך כל שקל שאתה לא אוהב אותם. ולכן בעצם האהבה שאתה מעניק לאדם השני בכלל גורמת לו לסנות עצמו בתוכו. ולכן הוא שונא את זה שמעניק לו אהבה, כי בתוכו הוא מרגיש רע עם זה שמעניקים לו אהבה.
דוגמה נוספת, כאשר מפרגנים ומחמיאים למישהו על דבר חיצוני כלשהו, כגון יופי, כסף וכיוצא בזה, לכאורה כלפי חוץ גורם לאדם להרגיש טוב. אלא שמצד שני לפעמים מחמאות דווקא גורמות לאדם להרגיש רע, משום שהן משדרות לתת המודע של האדם שהוא לא מספיק טוב איכשהו ושאוהבים אותו רק בגלל החיצוניות שלו. כאשר מחמיאים למישהו על ציון טוב שהוא קיבל, צריך לשים לב לכך שהוא יבין שאוהבים אותו גם בלי שום קשר לציון שהוא קיבל. כאשר מחמיאים למישהו על זה שהוא מצליח לעשות משהו, צריך לשים לב שהוא מבין שאוהבים אותו גם בלי קשר לזה שהוא מצליח, כי אחרת המחמאה הגלויה היא בעצם סוג של לבו נסתר שבו אדם מרגיש שאוהבים אותו עם תנאים. מה הכוונה? הכוונה היא שכאשר אתה בעצם משבח מישהו, נגיד שהילד שלך מצליח ואתה משבח אותו, הנה הצלחת, כל הכבוד, כל הכבוד, יפה מאוד, הצלחת. למה אתה בעצם מבזה אותו? כי אתה בעצם אומר לו, אתה לא ראוי שיאהבו אותך בלי סיבה. אתה צריך סיבה שיאהבו אותך. במקום שהילד יאהב את עצמו בלי סיבה כמו שהוא רגיל, אז ההורה שהוא טיפש ואכזרי, שהוא אכזרי גם על עצמו, כי גם את עצמו הוא אוהב רק עם סיבות, אז ההורה מתאכזר על הילד שלו, והוא עוד אומר לעצמו, אני אוהב את הילד שלי, אני בכלל רוצה לבנות לו את הביטחון העצמי. אתה לא בונה לו שום ביטחון עצמי, אתה הורס לו את הביטחון העצמי. ילד לא צריך שיבנו לו את הביטחון עצמי, יש לו ביטחון עצמי, רק אל תהרוס אותו, הוא ימשיך להיות לו ביטחון עצמי. וההורה שהוא אכזרי על עצמו ומסכן ואומלל, שהוא את עצמו אוהב רק בגלל סיבות, מה הוא עושה? הוא עכשיו מתחיל לפרגן לילד שלו. ובעצם כאשר הוא מפרגן לילד שלו, הוא בעצם מבזה את הילד שלו, אומר לו, תקשיב, אתה לא ראוי לאהבה אמיתית שאינה תלויה בדבר. אתה ראוי לאהבה בגלל סיבות כלשהן. נגיד מישהו שאומר למישהי, כמה את יפה, כמה את יפה, הוא בעצם אומר לה, אני לא אוהב אותך, אני אוהב אותך בגלל איך שאת נראית. יותר מזה, ברגע שאתה, ברגע שמישהו אומר למישהי, כמה את יפה, כמה את יפה, מה הוא עושה? הוא יוצר אצלה חרדה. כי מה עכשיו קורה? עכשיו היא חרדה לאבד את היופי שלה. אתה בעצם גורם לה להרגיש רע. במקום שתגיד לה, אני אוהב אותך בכל מקרה, וזה לא משנה אם את יפה מכוערת, אוהב אותך בכל מקרה, למה? כי אוהב אותך בלי סיבה. עכשיו אתה בעצם מבזה אותה, אתה אומר לה, את לא ראויה לאהבה, אני אוהב אותך רק כי. שמישהי משבחת מישהו, וואלה, איזה מצליח אתה, איזה פה, איזה שם, היא לא אוהבת אותו, היא מבזה אותו. כי לאהוב מישהו באמת, פירושו לא אוהב אותו בלי סיבה. מה, אתה אוהב אותו? אם אתה אוהב אותו כי הוא מצליח, אז אתה לא אוהב אותו, אתה אוהב את ההצלחה שלו, אתה לא אוהב אותו בכלל, אתה אוהב אותו רק עם סיבות, אתה לא באמת אוהב אותו. ולכן כאשר משבחים את הבן אדם, וכאילו הנה אני משבח אותו, אני מפרגן לו, אני רוצה לגרום לו להרגיש טוב, אבל הבן אדם בתוכו, מה זה מרגיש רע שמשבחים אותו? כי השבח הזה, זה אומר, תקשיב, אנחנו פה חבורת נוכלים, מסכנים, שלא מסוגלים לאהוב אותך, ולכן אנחנו נשקר ונגיד שאתה מוצלח. ואז מה אהב אותך? אבל בן אדם צריך שאהבו אותו בלי סיבה, שאהבו אותו באמת. מה זאת אומרת, אתה אוהב אותי כי אני מוצלח? אתה אמור לא אהב אותי בלי סיבה בכלל. ולפעמים האדם אפילו שונא את אלו שמנסים לגרום לו להרגיש טוב לפי הבנתם, משום שהוא עצמו מרגיש רע עם המחמאות והאהבה שמנסים להעניק לו, בגלל שאדם בתוכו מרגיש בדרך כלשהי שהוא לא מספיק, שהיא לא מספיק אמיתית. מה זאת אומרת? האדם מרגיש בתוך תוכו שהאהבה שאוהבים אותו היא לא אמיתית, כי ברגע שאתה אוהב מישהו עם סיבות, ואתה מנסה לגרום לו להרגיש טוב בגלל סיבות כלשהן, אתה בעצם גורם לו להרגיש רע, כי טוב אמיתי זה טוב שלא תלוי בשום סיבה. אם אתה גורם לאדם להרגיש טוב מסיבות, אתה בעצם גורם לו להרגיש רע. והדבר הזה פוגע באדם בתוכו וגורם לו אפילו לכעוס ולשנוא את אלו שמנסים לאהוב אותו להבנתם. מאחר שבתוכו הוא מרגיש פגוע, והדברים האלו מתרחשים כולם בתוך תת המודע של האדם, גם אם הוא לא מודע להם. ולכן יכול להיות מצב שבו מחמיאים לבן אדם, אך הוא בתוכו ירגיש עם זה רע. ולמרות שהוא אפילו יחייך ואפילו יודע על זה שפרגנו לו, בתוכו הוא פתאום ירגיש דחייה מאלו שמפרגנים לו, גם אם אין לו מושג למה זה קורה. והכל זה בגלל עידן הנעל, שלפעמים שהפרגון גורם לאדם דווקא להרגיש רע. זאת אומרת, כפי שאמרנו, הרבה פעמים אתה יכול לפרגן לבן אדם עד מחר, הוא יכול להגיד לך תודה רבה על המחמאות, תודה רבה, תודה רבה, תודה רבה, אבל הוא בתוכו מרגיש רקנות. הוא אומר, הוא מרגיש שהוא מסכן ואומלל, שהוא לא מצליח לאהוב את עצמו בלי סיבה, הוא חייב סיבות כדי לאהוב את עצמו. ולכן לא רק שהוא לא יאהב אותך ששיבחת אותו, אלא בתוכו הוא דיסנה אותך, יגיד, אבל זה הכל קורה בתת המודע של האדם, גם שאדם לא מודע לזה. הוא אומר, האדם הזה, במקום שהוא אהב אותי באמת, אוהב אותי עם סיבות. ואז במילא הוא שונא אותו, ואז במילא זה עוד גורם לו לשנוע את מי ששיבח אותו. אז מה כן אפשר לעשות? זאת אומרת, מה אמרנו בהתחלה? השאלה הייתה איך אפשר לגרום למישהו לאהוב אותך. זאת הייתה השאלה, ואמרנו, תגרום לו להרגיש טוב. עכשיו, מה הבנו? הבנו שכל מה שאתה גורם למישהו להרגיש טוב, אתה בעצם גורם לו להרגיש רע. למה אתה גורם להרגיש רע? כי בעצם אתה משבח אותו, אתה בעצם אומר לו שהוא לא מספיק ראוי לאהבה בלי השבח, בלי הסיבה. אם אתה נגיד נותן למישהו משהו, אתה בעצם עוד פעם גורם לו להרגיש רע. למה? כי אתה אומר, אתה צריך לשמח בגלל סיבה. ואז הוא עוד פעם מרגיש רע.
השאלה היא בעצם מה אפשר לעשות, והתשובה היא, כל אדם רוצה להרגיש טוב, אך כל אדם רוצה גם להרגיש טוב אמיתי. וטוב אמיתי הוא אהבה עצמית אמיתית, שאינה תלויה בסיבות חיצוניות כלשהן. כאשר מחמיא למישהו משהו חיצוני, למרות שזה טוב ואהבה ונחמד, עדיין יש כאן גם מסר סמוי שגורם לאדם דווקא לא לאהוב את עצמו באמת, אלא רק בגלל סיבות חיצוניות כלשהן. ומזה האדם מנסה להתרחק. מה זאת אומרת? כפי שאמרנו, כאשר מחמיאים למישהו על דבר כלשהו, בעצם יש פה שני מסרים. מסר אחד זה משבחים אותך, מסר שני זה לא אוהבים אותך באמת. אנחנו אוהבים אותך רק בגלל. יחד עם זאת, בוודאי שאדם כן רוצה להרגיש טוב אמיתי, ולכן אם תצליח לגרום למישהו לאהוב את עצמו באמת, בלי קשר לסיבות חיצוניות כלשהן, על ידי זה שהוא אוהב, על ידי זה הוא יאהב גם אותך באמת, כי נתת לו את הדבר החשוב ביותר שאליו הוא שואף. מה זאת אומרת? אם תצליח לגרום למישהו לאהוב את עצמו באמת בלי סיבות, תצליח לגרום למישהו לאהוב את עצמו בפנים, באמת, בלי תלות, בשום סיבה, שלצורך העניין, אתה לא צריך לגרום לו לעשות את זה, אתה רק צריך לגרום לו להפסיק לא לעשות את זה, כי כל אחד נולד בצורה שבה הוא אוהב את עצמו בלי סיבה. כל אחד נולד, ילד לא אוהב את עצמו עם סיבות, ילד אוהב את עצמו בלי סיבות. ככה שכשהוא מתבגר, והמבוגרים ימללו אותו, אותם מבוגרים חכמים שרצו להפוך אותו למושר, בעצם ימללו אותו וגרמו לו לאהוב את עצמו רק עם סיבות, כי הם חכמים מאוד גדולים. הם מבינים בנפש האדם, הם רוצים לפרגן לאדם, לעודד אותו, ובעצם הם מעללים אותו כמובן, כל החכמים הגדולים. בעצם, עכשיו אתה צריך להחזיר את המצב אחורה, אתה צריך לגרום לאותו אדם לאהוב את עצמו בלי סיבה כמו בהתחלה, שזה בעצם אתה רק צריך לא להפריע לו לאהוב את עצמו, צריך לנטרל את השיגעונות של החכמים, חכמים במרכאות, ולגרום לאדם לחזור לברת מחדל שלו שבה אוהב את עצמו בלי סיבה. איך לגרום למישהו לאהוב את עצמו באמת? אז התהליך הוא גדל כמה. טוב, עכשיו השאלה נשאלת, איך בעצם אפשר לגרום לבן אדם לאהוב את עצמו באמת, בלי סיבה, איך עושים כזה דבר? שלב ראשון, עליך לאהוב את עצמך באמת. אין דרך קיצור. אם לא תצליח לאהוב את עצמך באמת, לא תצליח לגרום לאף אחד אחר לאהוב את עצמו באהבה עצמית אמיתית. לכל היותר, תצליח לגרום לו לאהוב את עצמו בגלל סיבות חיצוניות כלשהן, שזה כמובן לא אהבת אמת כנ"ל. ולכן בשלב הראשון, על האדם לנסות להגיע לאהבה עצמית אמיתית כלפי עצמו. מי שרוצה לגרום למישהו אחר להתאהב בו, לאהוב אותו, צריך לגרום לשני לאהוב את עצמו, באמת בלי סיבה. וכדי לגרום למישהו אחר לאהוב את עצמו באמת בלי סיבה, שלב ראשון אתה צריך לאהוב את עצמך באמת בלי סיבה. כי אם את עצמך אתה לא מסוגל לאהוב באמת בלי סיבה, איך תצליח לשכנע את השני לאהוב את עצמו בלי סיבה, אם את עצמך לא צריך לשכנע לאהוב את עצמך בלי סיבה? איך תצליח? לכן, שלב ראשון, בן אדם צריך לאהוב את עצמו בלי סיבה. אין דרך קיצור, לא יעבוד פה שום דבר. אם אתה לא אוהב את עצמך באמת בלי סיבה, אתה לעולם לא תצליח לגרום לאף אחד אחר לאהוב את עצמו בלי סיבה. ולו רק שמצד האמת, מי שלא אוהב את עצמו בלי סיבה, הוא לא אוהב אף אחד אחר בלי סיבה. הוא תמיד אוהב את זה עם סיבות. כי לאהוב את עצמך בלי סיבה, זה נובע מכך שהאדם יש לו תפיסת אחדות. שבה הטוב והרע אצלו עם אחד. וכאשר הטוב והרע אצלך עם אחד, במילה אתה גם אוהב את השני בלי סיבה, ובמילה אתה גם יכול לשכנע אותו שהוא אוהב את עצמו בלי סיבה. ילד קטן לדוגמה, אוהב את עצמו בלי סיבה, אבל הוא גם אוהב את כולם בלי סיבה. ילד קטן לא אומר אני שונא את ההוא ואוהב את ההוא. אין אצלו. עד שאני אומר ילד קטן, הכוונה לפני שהמבוגרים דפקו לו את השכל. ילד קטן לדוגמה, מבחינתו, תביא לו בן אדם אכזרי או בן אדם טוב. הוא אוהב את שניהם בלי סיבה. אין לו, הוא לא אומר רגע, אבל הוא אכזרי והוא... אין אצלו את הדבר הזה, מבחינתו, הוא אוהב את כולם בלי סיבה. עכשיו, כחלק מזה שהוא אוהב את כל המציאות בלי סיבה, הוא גם אוהב את עצמו בלי סיבה. וכדי שבן אדם יאהב את עצמו בלי סיבה, הוא בעצם צריך לחזור למצב ההתחלתי של השכל של הילד. לחזור למצב שבו אין לו את השיפוטיות של הטוב והרע, שמבחינתו הדבר הרע ביותר והטוב ביותר זה אחד. ואז הוא אוהב את עצמו בלי סיבה, ואחרי שהוא אוהב את עצמו בלי סיבה, בשלב השני, עליך לאהוב את זולתך באהבה אמיתית שאינה תלויה בדברים חיצוניים כלשהם. אחרי שתאהב את עצמך באמת, תבין מהי אהבה עצמית אמיתית ותהיה מסוגל לאהוב גם את זולתך באמת. זאת אומרת, דבר ראשון, אתה צריך לאהוב את עצמך בלי סיבה. אהבה אמיתית שאינה תלויה בדברים חיצוניים כלשהם. אחרי שתאהב את עצמך באמת, תבין מהי אהבה עצמית אמיתית ותהיה מסוגל לאהוב גם את זולתך באמת. זאת אומרת, דבר ראשון, אתה צריך לאהוב את עצמך בלי סיבה. איך תאהב את עצמך בלי סיבה? על ידי שתבין שהכל אחד. ועל ידי שתבין שהכל אחד, על ידי זה
שזה אומר, מה הפירוש של כל אחד? שכל הדברים הרעים שלך הם טובים. לא רק שהם טובים, הם מושלמים. יותר טובים מהדבר הטוב ביותר שהיה אי פעם. הדברים הכי רעים שלך הם הדברים הכי טובים שהיו אי פעם ושיכולים להיות אי פעם. למה? כי המציאות שלנו היא מושלמת. אין דבר כזה רע. הכל אחד מוחלט. ואפשר גם לעשות את זה הפוך, להגיד שהכל זה רע, ואז אתה גם תאהב את עצמך, אבל זה כבר סיפור אחר. בכל מקרה, שלב ראשון תאהב את עצמך בלי סיבה. שלב שני, אחרי שתאהב את עצמך באמת, אז באמת בלי סיבה, אז אתה תבין בכלל מה זה נקרא לאהוב בלי סיבה, ואז אתה גם תאהב את חברך בלי סיבה, ואז בשלב השלישי, עליך לגרום בזולתך לאהוב את עצמו באמת, מאותן הסיבות שבגללן אתה אוהב אותו אהבה אמיתית. זאת אומרת, רק אחרי שתאהב מישהו בלי סיבה, רק אז תוכל לנסות לגרום לו לאהוב את עצמו מאותה חוסר סיבה שאתה אוהב אותו. זאת אומרת, קודם כל תאהב את עצמך בלי סיבה, אחר כך תאהב אותו בלי סיבה, עכשיו תגרום לו לאהוב את עצמו מאותה חוסר סיבה שאתה אוהב אותו. במקום להגיד מאותה סיבה, מאותה חוסר סיבה, כמו שאתה אוהב את זולתך בלי סיבה, עכשיו תגרום לו לאהוב את עצמו בלי סיבה. זה הרעיון. אם אתה לא מסוגל לאהוב מישהו בלי סיבה, אם אתה לא מסוגל לאהוב את עצמך בלי סיבה, לא תהיה מסוגל לאהוב מישהו אחר בלי סיבה. ואם אתה לא מסוגל לאהוב מישהו אחר בלי סיבה, איך תגרום לו לאהוב את עצמו בלי סיבה? אין אפשרות, אתה חייב לאהוב את עצמך בלי סיבה, אחר כך תאהב מישהו אחר בלי סיבה, ואחר כך דיינו תאהב אותו ללא תנאי, ואחר כך אחרי שאתה אוהב את עצמך ללא תנאי, ויודע מה זה לאהוב ללא תנאי, ואוהב את חברך ללא תנאי, עכשיו תשכנע גם אותו לאהוב את עצמו ללא תנאי. בעצם תעביר לו את השכל שבו אתה אוהב אותו, כי אתה אוהב אותו בלי תנאי. עכשיו אתה צריך להעביר לו את השכל, לגרום לו שיהיה לו את אותו שכל שבאמצעותו אוהב את עצמו בלי תנאי. פירוש, כאשר אתה אוהב מישהו באמת ולא בגלל סיבות חיצוניות כלשהן, הרי שאתה אוהב אותו בגלל שאתה מסתכל על הפנימיות שלו ולא על החיצוניות שלו. עליך לנסות, מה זה הפנימיות שלו ולא על החיצוניות שלו? הפנימיות שלו פירושו האחדות של המציאות. מסתכל על הפנימיות שלו ולא על החיצוניות, איך אתה יכול לאהוב מישהו בלי סיבה? על ידי שאתה מסתכל על הפנימיות. הפנימיות פירושו על ידי שאתה מבין את האמת שזה אחד עם הכל. אם זה אחד עם הכל, אתה אוהב אותו בלי סיבה. זה נקרא הפנימיות שלו. עליך לנסות, או לצורך העניין, הפנימיות שלו, הכוונה, אלוהים שנמצא בתוכו. מה זאת אומרת אלוהים? אלוהים, הכוונה, מה שנמצא לפני הגדרת הטוב והרע. זה הכוונה. ואם זה לפני הגדרת הטוב והרע, ברור שאתה אוהב אותו. אם אתה רואה את הפנימיות שבחברך, אתה רואה בתוכו את ההשתקפות של מה שהיה לפני כל מה שהיה. אם אתה רואה בתוכו את ההשתקפות של החוסר נפרדות בין הטוב לרע, ברור שאתה אוהב אותו, כי אי אפשר לא לאהוב את מה שאין בו טוב ורע, כי זה הכל אחד. למרות שמצד האמת, כשבן אדם מסתכל על הפנימיות של חברו והוא רואה בתוך חברו, הוא רואה את מה שהיה לפני כל מה שהיה, את מי בעצם הוא אוהב, הוא אוהב את עצמו בכלל, שזה בסדר גמור. כי בנקודה שבה אנחנו נמצאים לפני שהיה את הצמצום, לפני כל מה שהיה בעצם, כשאתה מסתכל על חברך, אתה בעצם מסתכל על ביטוי שלך. כי יש שורש אחד שהוא מתבטא בהרבה ביטויים. ואחד הביטויים זה החבר שלך. ובעצם כשאתה מסתכל על החבר שלך, את מי בעצם אתה אוהב? אתה אוהב את עצמך. את עצמך האמיתי. כשאתה מסתכל על עצמך, אתה אמור לאהוב את עצמך האמיתי. וכאשר אתה מסתכל על חברך, אתה אמור לאהוב את עצמך האמיתי. יש בזה עניין עמוק. בעצם הבן אדם אמור להסתכל אל תוכו ולראות בתוכו את ההשתקפות של המציאות, לראות את ההשתקפות של אלוהים לצורך העניין, של הראשון. ואם אתה רואה את הראשון, רק אז אתה בעצם יכול לאהוב את עצמך בלי סיבה. ואז אתה גם כן יכול להסתכל לתוך חברך ולאהוב אותו, בגלל שזה מחובר לשורש, בגלל שאתה בעצם אוהב אותו באהבה עצמית. אתה אוהב את חברך באהבה עצמית, כי אתה בעצם אוהב את מישהו באמת. ומי חברך באמת? חברך באמת זה בכלל ביטוי שלך, ביטוי של אלוהים שהוא בכלל אתה. כי מי שאתה באמת בשורש זה בכלל אלוהים. עליך לנסות לגרום גם מזולתך לאהוב את עצמו באמת, על ידי זה שתגרום גם לו להסתכל על הפנימיות של עצמו, עד שגם הוא יאהב את עצמו באהבה שלא תלויה בסיבות חיצוניות. זאת אומרת, אחרי שתאהב את עצמך מהסיבה האמיתית, והסיבה האמיתית היא שאתה השורש של המציאות, מי שיסתכל מספיק אל תוכו בסופו של דבר יבין שהוא בכבודו ובעצמו השורש של המציאות, ואז ממילא לא שייך טוב ורע, כי אתה מחליט מה זה טוב ומה זה רע בשורש בכלל, אתה בכלל עושה את הכל, אתה מחליט את הכל, וממילא לא שייך שלא תאהב את עצמך, כי אין שום שיפוטיות, כי אתה השופט, אתה מחליט את השיפוט, אתה ממציא את השיפוטיות. אחר כך אתה יכול לגרום גם לאדם אחר להסתכל על הפנימיות של עצמו, עד שגם הוא יאהב את עצמו. תן את השכל הזה לחברך, והוא יאהב אותך באמת. וככל שאתה באמת אוהב מישהו אחר בלי תנאים,
כך גם תת המודע שלו קולט את המסר הזה ומפנים את המסר הזה לתוכו. ואם תצליח לגרום לזולתך לאהוב את עצמו באמת, בגלל הפנימיות שלו ולא בגלל החיצוניות שלו, הדבר הזה יגרום לו לאהוב גם אותך באמת, משום שאתה יוצר אצלו תחושה טוב אמיתי שלא תלויה בסיבות רצונות כלשהן, שלא תלויה בסיבות רצונות כלשהן. זאת אומרת, ככל שאתה אוהב מישהו יותר באמת מבפנים, בלי תלות בשום דבר חיצוני, ככה בעצם התת מודע של האדם השני קולט את זה וגורם, ואוהב את עצמו יותר באמת, ואז ממילא הוא גם יאהב אותך יותר. וכמובן שיש גם את הצמצום. ברמה הפרקטית, ככל שאתה אוהב מישהו יותר בגלל מישהו ופחות בגלל החיצוניות שלו, ככה בעצם אתה אוהב אותו יותר באמת, במחרות, כי באמת אמיתי זה רק אם זה מוכן מוחלט עד הסוף, שזה ללא שום תנאי, שאתה אוהב אותו בגלל השורש שלו, בגלל שאתה אהבה אמיתית לחברך, פירושו לאהוב את חברך בגלל שאתה אוהב אותה השתקפות שלך. אם כאשר אתה מדבר עם מישהו, אתה יודע שאתה בעצם מדבר עם עצמך, ממש, כמו יד שמאל שמדברת עם יד ימין, ויודעת שמצד אמת זה גוף אחד. זה נקרא אהבה עצמית, שאוהבת את יד שמאל, יד שמאל אוהבת את יד ימין. ויד ימין אוהבת את יד שמאל, כי זה בכלל גוף אחד. זה נקרא אהבה עצמית, שאתה בעצם אוהב את עצמך. את אוהבת חברך באהבה עצמית. אבל אף על פי כן בצמצומים, אתה, ככל שאתה אוהב מישהו יותר בפנימיות שלו, ככה הוא יאהב את עצמו יותר בפנימיות שלו. אהבה יוצרת אהבה. אהוב את עצמך ואת זולתך, והוא יאהב גם אותך. אם אתה אוהב את החיצוניות, יופי, כסף, וכיוצא בזה של זולתך, הרי שהוא בתוכו לא מרגיש שבאמת אוהבים אותו, ולכן הוא לא אוהב בחזרה. אם תאהב את חברך באמת, הוא ירגיש את זה בתוכו, וממילא גם הוא יאהב אותך. למה נגיד לדוגמה בחורות מנסות להיות יותר יפות? למה נגיד גברים מנסים להחצין את מה ש... את, נגיד את הכסף שלהם, את ההצלחה שלהם, כי הם מומללים. הם רוצים שאוהבו אותם. שברגע שאתה אוהב אותם בגלל מה שיש להם, לכאורה הם מרגישים יותר טוב, כי זה מה שהם רצו, הם רצו שאוהבו אותם בגלל מה שיש להם. אבל מצד האמת זה גורם להם להרגיש רע, כי מצד האמת כל אחד רוצה לאהוב את עצמו באמת ולא בגלל סיבות. ולכן אם אתה מחמיא למישהי או מחמיאה למישהו על כמה שהוא, על משהו מוצלח וכו' וכו', אתה מצד האמת, למרות שזה נחמד מאוד, אבל אף על פי כן בתוך תוכו האדם אומלל, כי הוא לא באמת אוהב את עצמו, ולכן זה לא מספיק חזק כדי לגרום לא לאהוב אותך, כי אתה עדיין לא גורם לו להרגיש טוב אמיתי. לסיכום, אהוב את עצמך, שלב ראשון תאהוב את עצמך באמת. אהוב את זולתך, גרום לזולתך לאהוב את עצמו כפי מה שאתה אוהב אותו, וככל שתצליח לעשות זה טוב יותר, כך הוא אוהב את עצמו טוב יותר וגם אותך, בתור זה שגורם לו לאהוב את עצמו טוב יותר. ועוד באותו עניין, אם מישהו מעניק לך מעצמו משהו ואתה דוחה את זה, אתה בעצם פוגע בו וגורם לו לא לאהוב את עצמו ולא להרגיש טוב עם עצמו, וממילא הוא גם לא אוהב אותך. ולהפך, אם מישהו מעניק לך משהו ואתה מעריך את זה, זה גורם לו לאהוב את עצמו יותר ולהרגיש עם עצמו טוב יותר, ועל ידי זה הוא יאהב אותך יותר, משום שאתה גורם לו להרגיש טוב עם עצמו, להרגיש עם עצמו טוב יותר. פה הוספתי בעצם עוד נקודה, והיא שכאשר מישהו נותן לך משהו, אם מישהו מעניק לך משהו ואתה מסרב, אתה בעצם גורם לו לא לאהוב אותך. למה? כשמישהו בא להעניק לך, הוא בעצם רוצה לתת מעצמו לך. אם אתה דוחה את מה שהוא רצה לתת לך, אתה בעצם דוחה אותו. ואז בעצם אתה בתת מודע שלו גורם לו לא לאהוב את עצמו. לעומת זאת, אם מישהו, ואז במילא הוא לא אהב אותך, כי אתה גורם לו להרגיש רק, כי אתה גורם לו לא לאהוב את עצמו. ואם מישהו נותן לך משהו ואתה מקבל את זה בסבר פנים יפות, אתה בעצם משדר לו שאתה אוהב אותו. ואז במילא זה גורם לו, כי אתה אוהב את מה שהוא נתן לך, אז אתה בעצם אוהב אותו. אתה אוהב את החלק ממנו, שהיה קודם שלו ועכשיו זה שלך. אתה בעצם אוהב אותו, ואז במילא אתה גורם לו לאהוב את עצמו טוב יותר, ואז במילא הוא גם יאהב אותך טוב יותר. אבל בסיכומו של דבר, בשורה התחתונה, בן אדם צריך לאהוב את עצמו באהבה אמיתית שאינה תלויה בדבר, ואחר כך לאהוב את חברו באהבה עצמית שאינה תלויה בדבר, שזה בעצם כן תלוי בדבר. אתה אוהב אותו כי הוא אחד איתך, ועל ידי שאתה חווה מולו אהבה אמיתית, על ידי זה אתה יכול לגרום לו לאהוב את עצמו באמת, ואז במילא הוא גם יאהב אותך. ושיהיה לכולם המשך יום אהבה אמיתית באמת. תודה.